כאן באולפן כבר נמצאת הפרופסור רות גביזון, חוקרת בכירה של מחלות מוח ניווניות, מהמחלקה נוירולוגיה, בית החולים האוניברסיטאי, הדסה ירושלים. שלום לך גבירתי. שלום. ואת בעצם באת לספר לנו על מחקרים אחרונים שחושפים סיבה נעלמה, או תסמינים לפחות, של התפרצות מחלות דמנטיות. האמת שקודם כל זה מאוד מעניין לעבור מהמוצצים וכולי לגיל הבא ולמחלות הבאות, כן. מציינים גם השבוע את יום האלצהיימר הבינלאומי. וטוב, מחלות מוח ניווניות קודם כל באמת מגיעות בגיל מבוגר, והסיבות העיקריות לזה זה שתאי המוח שלנו הם לא יודעים להתחלק, הם מהרגע שהם נוצרו, אז הם חיים כמה שהם יכולים, עד מתי שהם יכולים, ומתישהו כבר בגיל 20-30 מתחילים למות לאט לאט, עד שאנחנו מגיעים למצב שאין לנו מספיק, וכמובן לאט לאט, אבל יש לנו רזרבה רצינית, ולכן אין לך עוד מה לדאוג כנראה. אבל למה הם מתים בעצם, ממה זה קורה? אז יש כל מיני מנגנונים. המנגנון הטבעי שלנו זה מה שנקרא מנגנון החמצון. אנחנו כל הזמן יוצרים רדיקלים חופשיים כתוצאה בעצם מתהליך הנשימה הטבעי שלנו, וזה גורם לנזק מסוים. יש דרך לעצור את מעגל ההרס הזה? אז זהו, אז יש את הנזק שקורה במחלות, שהוא נזק נוסף, וזה חלבונים שנאגרים בצורה בלתי תקינה, וגם הם, בגלל שהמערכת שמפרקת חלבונים בתאים לא מסוגלת לעבוד עליהם, אז אנחנו מקבלים עוד יותר רדיקלים חופשיים, וכל זה מביא אותנו למצב שהתאים האלה מתים בקצב מאוד מזורז במחלה, בקצב יותר איטי, באייג'ינג נורמלי, והשאלה איך אנחנו נעצור את זה. ויש כמובן לכל המחלות האלה מחקרים על תרופות במנגנונים שונים, חלקם מנגנונים מאוד יקרים, כמו פירוק החלבונים, נוגדנים מיוחדים, תרופות מאוד יקרות, כל זה נמצא בפיתוח, בינתיים אין איזה תשובות טובות לעניין הזה, אין איזה בשורה אמיתית. אנחנו חשבנו ללכת בדרך אחרת, וללכת על מנגנון החמצון הזה, על הרדיקלים החופשיים, להתפטר ממה שנקרא לנקות את התאים מהזבל, כל פעם, מה שיש עכשיו, זה לא יפגע, אנחנו לא מצליחים לטפל במנגנון עצמו, אבל לפחות כן להחזיק אותם בחיים יותר זמן, וזה על ידי הכנסה של אנטי מחמצנים לתאי המוח עצמם. אבל זה כמובן לא סוד, אנחנו יודעים שיש לנו אנטי מחמצנים בכל דבר שאנחנו אוכלים, מלא תכשירים כאלה נמצאים בשוק. איך מכניסים את זה, סליחה על השאלה? זאת השאלה, איך אתה לוקח משהו, וזה בעצם הסוד הגדול של כל דבר שאנחנו אוכלים, ואומרים לך, זה טוב בשבילך, הוא טוב בשבילך, הנה יש לך את זה, עגבניות זה מצוין. מדי פעם יש כותרת על משהו, עוצר את ה... אז ברור שיש מלא תכשירים כאלה, שאם אנחנו שמים אותם על תאים או על משהו כזה, אנחנו מצליחים לראות איזושהי פעילות, אבל השאלה היא איך נגיע למוח או למקומות הנכונים. ואנחנו יצרנו לאחרונה תכשיר שהוא ננו חלקיקים, הוא קשור לננו טכנולוגיה של שמן רימונים. בתוך השמן רימונים, ראש השנה, אין יותר ישראלים מזה, רימונים וננו טכנולוגיה. אין יותר ישראלים רימונים וננו טכנולוגיה, בדיוק, במיוחד לשנה החדשה. ובתוך שמן רימונים יש אנטי מחמצן פראי, קוראים לו חומצה פוניסית או אומגה 5, בערך 80-90% משמן הרימון זה מה שיש בו, אבל כשאנחנו אוכלים את זה, אז רובו, כמו כל שמן, מגיע לכבד, מתפרק, הופך לשומנים, אנרגיה וכו', ורק חלק מאוד קטן עובר הלאה. וכשהופכים את הטיפות הגדולות של השמן לננוטיפות, לטיפות ממש קטנות, זה מסוגל להגיע ישירות לדם, מהדם למוח, אוכלים. אוכלים, לא מורחים, זה קרם מיוחד. לא צריך לברוח. פשוט אוכלים שמן רימון. אנחנו... אולי אני אכניס דרך רגע. ממש לא. יש לנו קפסולות שמכילות שמן ועוד חומרים אחרים שהופכים את השמן עצמו לננוטיפות. אם אני חולה עכשיו באלצהיימר או במחלת דמנציה אחרת, מה זה ייתן לי? אני אוכל לשמור על צלילות לעוד... אז השאלה, אנחנו מדברים על יותר מניעה. אנחנו מדברים על תהליך, כן, במחלה עצמה, אנחנו עכשיו מתחילים לדאוג מה קורה לחולים במצב ראשוני. דרך אגב, כל הטיפולים שמנסים אותם היום במחלות אלצהיימר, זה תמיד מגיעים אנשים לרופא ואומרים, תראה, אני שוכח כל הזמן איך קוראים לשכן שלי, אני לא יודע מה זה המפתחות האלה, אני איבדתי, כל יום אני מאבד משקפיים, והם נחשבים לאנשים במצב ראשוני, או לא,
יכול להיות שזה כאלה עם כל החיים. כן, בדיוק. זה לא דווקא מצביע לי. ורק עם הזמן אתה יודע אם באמת הם התקדמו או לא התקדמו, ועל אלה מנסים היום את רוב התקדמו. אז מאיזה גיל אתם ממליצים לצרוך את זה? אנחנו בערך 30-40, למה לא? כן, אגב, תראה. יש אוכלוסיות סיכוני יותר, בהצלחה. להתחיל עם הקפסולה, ש... מה, הקפסולה ביום? אני אגיד לך, בנוסף למה שזה עושה לאלזיימר, זה גם נותן המון אנרגיה, ובכלל זה דבר מצוין. רגע, יש גורמים שהם יותר בסיכון? בוודאי. אנחנו... יש אנשים שבנוסף למחלות שמופיעות בגיל מבוגר, בהגדרה הכללית שלהם, חולים במחלות מוח ניווניות מסיבות הורשתיות. זאת אומרת, אותם החלבונים ש... נאגרים בתוך התא וגורמים לנזק, אצלם זה קורה תמיד, כי הם נולדים עם פגם שבגיל מבוגר, מעניין למה לא קורה בגיל צעיר, זה נושא במחקר, אבל גם במחלת אלזיימר, במחלת קרויטפלד יעקב ובארץ, בקבוצה הגדולה של יהודי לוב, מחלת פרקינסון, הנטינגטון, בכל המחלות האלה ישנם אנשים שחולים בהם תורשתית. הם יודעים שבגיל מבוגר, מתישהו, לא תמיד יודעים מתי, יהיו חולים במחלה, וכמובן הם בסיכון יותר גבוה. אוקיי. פרופסור רות גביזון, באמת מרתק, ואחת המחלות היותר, אתה יודע. נוראיות. תודה רבה. תודה רבה, פרופסור. טוב. נטו רימונים.